ב-1935, אנחנו עברנו לגור בשכונת יוקרה מתחת להר הפסל של ישו. ובלי לדעת לשחות, הלכתי אחרי הילדים ונכנסתי לים ושחיתי כשגיליתי שאני לא יודע לשחות בשביל לחזור מהרפסודה, אז היה לי בעיה. אבל אהבתי את זה והמשכתי הלאה. כי צופי ים, אנחנו כל חג, כל שבת, או שם היום ראשון, היינו יוצאים לים לפליג בבי של גואנברה. היו אז בזמני הרבה איים, והיו דייגים שגר עם משפחה באי, ואנחנו היינו מצטרפים, וזו חוויה בלתי נורמלית. בסביבות שנת 1945, אורסון וולס בא לעשות סרט בברזיל על איזה סיפור של ז'נגדרוס שהגיעו מצפון ברזיל באטלנטיק עד ריו דה ז'נרו, איזה חודשיים, על רפסודה. ומצא חן בעיניו הסיפור והוא הגיע לברזיל והוא צילם. אנחנו כצופי ים הצטרפנו עם הרבה סירות לקבלת אותם הרפסודה. ובמקרה, הצירה שלי היה קרוב אליו, הוא הזמין אותנו לצלם, ואנחנו התקרבנו והוא קרא לנו לעלות על הרפסודה. החודש הזה, זאב, מלאו לך 90 שנה, אבל אתה מתפקד ונראה כבן 60. איך אתה עושה את זה? בשנת 1995, בגיל 70, אני יצאתי לפנסיה. והתחלתי באמת לקום בבוקר מוקדם ולהגיע לשחות בבריכות. באותו זמן פתחו בקריאת ביד בריכה יפהפייה חדשה. התחלתי להתעסק בחדר כושר ובהדרכה וכו' וכו'. ובסופו של דבר היה לא נכון וגרם לי לנזק ענקי בעמוד השדרה, עד כדי כך שכמעט לא יכולת ללכת. נסעתי לפרופסור מומחה בעניין של עמוד השדרה, והוא הפחיד אותנו, אשתי ואני, כשאם אני לא יעבור ניתוח של קיבוע בעמוד השדרה, אני תוך חצי שנה יהיה יושב על כיסא גלגלים. לא קיבלתי את זה, והחלטתי להגביר את השחייה. סיפרת לנו שהכנת תוכנית מפורטת לאימוני שחייה. אולי תוכל להרחיב את הדיבור על כך? התוכנית שלי היא תוכנית פשוטה, שאני מנסה להפעיל למקסימום של השרירים. כשאני שוחה אני מתאמץ ולא סתם עושה בבריכה. אני מתאמץ ואני חילקתי את כל האפשרויות מגב ומקדימה, מכל הצורות, לשחות כ-10 דקות כל סגנון בשביל להפעיל מקסימום של השריר. אני קודם כל בבחינה איך להגיד, מנטלית, אני מנסה לשחות כמו שג'ון וסמילר עשה, הוא פשוט ריחף מעל המים. וברגע הזה, כשאני מנסה תמיד להיות ממש לרחף מעל המים, כאילו סירה, גם ברגליים מהר וכולי, זה נותן לי הנאה נפשית. ובית זה יפה, אני מנסה לשפר, אני שומע, רואה סרטים וכולי, מנסה לראות איך עושים יפה. אני ממליץ לכל אחד ללכת לשחות.